חוקרי להב 433 הגיעו למעון ראש הממשלה לצורך השלמת החקירות בפרשות טובות ההנאה וידיעות אחרונות. לירן לוי, מה תמונת המצב כרגע? כן, אז החקירה עדיין נמשכת. חוקרי המשטרה הגיעו למעון ראש הממשלה הערב בשעה 5 בשביל לחקור אותו בפרשות 1000 ו-2000, המשך החקירות. זו החקירה החמישית במספר. החקירה הקודמת הייתה בחודש מרס, עבר זמן רב מאוד מאז החקירה האחרונה, ומה שמבחינת המשטרה לפחות התחדש מאז זה העדויות, הסכם עד המדינה שנחתם עם ארי ארו, ראש הסגל של לשכת נתניהו, וכל העדויות שהוא נתן, והם בעצם חוקרי המשטרה, אנחנו יכולים רק להעריך שהם ינסו לאמת אותו עם הדברים. יש גם כמובן שיש עוד את עניין ארנון מילצ'ן, שהוא ככה עומד במרכז העניינים. אנחנו יכולים לספר שגורם היום אומר לנו שראש הממשלה בנימין נתניהו, אחת הסיבות שהוא סייע למילצ'ן עם הדרכון, זה כי הייתה לו בעיה עם הדרכון, זה בגלל שהוא מאוד עזר לישראל עם הנושא האיראני. מעבר לזה אי אפשר להרחיב, אבל הוא מודה שהוא עזר למילצ'ן. הוא אומר, עזרתי למילצ'ן בדיוק כפי שסייעתי למאיר דגן, והוא מבחינתו אומר, אין כלום, לא היה כלום ולא יהיה כלום. החקירה הזאת, אנחנו עוד לא יודעים מתי היא תסתיים, ואחרי שתסתיים החקירה, כל התמלילים יועברו להמשך בדיקה של פרקליט המדינה, שי ניצן והיועץ למשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, והם יחליטו האם יש להמשיך בחקירה, או מה קורה בהמשך. תודה רבה לירן, וכתבנו אלירן טל עם יושב ראש הקואליציה, דוד ביטן, על ההשלכות הפוליטיות של החקירה. הנה. חבר הכנסת ביטן, ראש הממשלה שוב בחקירה בפעם החמישית, וכבר יש גורמים באופוזיציה שאומרים שהוא צריך להתפטר עוד לפני שיש כתב אישום, אם בכלל. אבל הם תמיד אומרים, כי זה העניין, שאדם נחקר הוא עדיין לא אשם בשום דבר, וחקירה היא הליך מסוים שאם יש טענות נגדך אתה צריך להשיב. החקירה החמישית, או לרביעית, אני לא יודע אם זה חמישית, בסופו של דבר מכיוון שיש עד מדינה, וגם מילצ'ן אמר דברים שקשורים אליו, אז הוא מחויב להשיב עליהם. לכן צריך לראות בעדות הזאת ובחקירה היום כחלק מהתהליך. זה לא אומר שום דבר, יכול לבוא עוד הפעם לשם ועוד הפעם לשם. מה שקובע זה סיום התהליך, והרצון של האופוזיציה להפיל את ראש הממשלה רק בגלל שיש חקירה, ללא קשר לחקר האמת ולתוצאה של החקירה, הוא ברור מאליו, ואנחנו לא צריכים להתייחס אליהם. החקירות האלה לא משבשות את סדר היום של ראש הממשלה? בכלל לא, מדובר על חקירה שכבר הייתה קרוב לכל שנה וחצי, ובסך הכל הוא נחקר אולי 12 שעות. אז נראה לכם זה יכול לשבש משהו? לפני, אחרי, הכנות, עורכי דין? בסדר, הכנות אתה עושה בלילה, מה הבעיה? אין שום בעיה עם זה. את העבודה אתה עושה, הכנה אתה עושה. סך הכל, במשך שנה וחצי, 12 שעות חקירה, זה לא דבר שיכול לשבש את עבודת ראש הממשלה. הקואליציה יציבה בעיניך? מאוד יציבה. יש בעיות, אני לא אומר שלא, תמיד יש. בכל הקואליציות שהיו בארץ היו בעיות ללא קשר לחקירות, והבעיות האלה הן קיימות, אבל אני מצליח לטפל בהן כל פעם מחדש. באותו הנושא נגיד שלום למי שהיה ראש תחום ההסברה בלשכת ראש הממשלה, רן ברץ, שלום. שלום דנה, מה העניינים? ראש הממשלה נחקר שוב בפרשות 1000 ו-2000, באופוזיציה טוענים היום שעליו להתפטר, מה דעתך? טוב, באופוזיציה טוענים שעליו להתפטר כבר 20 שנה. לגבי 1000 ו-2000, אני אומר את מה שאני אומר הרבה זמן, כשהתברר, אני הייתי בלשכה כשנחשפה העובדה שיש חקירה, ולא ידענו מה יש בחקירה, אני חייב להגיד לך, אחרי שהתברר לנו מה יש ב-1000 ומה יש ב-2000, פחות או יותר נרגענו לגמרי, וקשה לי מאוד לראות את התיקים האלה מבשילים למשהו רציני. אתמול נשיא בית הדין לעבודה העביר ביקורת קשה לתביעה נגד גברת שרה נתניהו. לדעתך מתנהל כאן מסע רדיפה כשהתביעה הזו היא ההוכחה לו? ברור שהתביעה הזאת, כמו שהשופט בעצמו אמר, היא משהו ציבורי, לא כל כך משהו משפטי. זאת אומרת, היא נכתבה כדי להתפרסם בתקשורת הרבה יותר מאשר כדי לגשת לבית משפט בתום לב עם איזו תביעה מוצקה. ומהר מאוד הדבר הזה נחשף, היה קשה. אני חושב שכל מי שקרא את הדברים שם, כמו למשל ההתייחסות כשפחה שוב ושוב, אלה דברים מגוחכים ולא משפטיים. וכמו רוב הדברים האלה, הפעם זה קרה מהר, אבל זה בסוף מתברר כלא רציני ולא אמיתי. בוא נחזור לחקירות ראש הממשלה. להערכתך הוא מודאג בימים אלה? לא. דעתי הוא לא מודאג, כמו שאמרתי, התוכן של התיקים של 1000 ו-2000 ו-3000 הוא כמובן בכלל לא קשור, ואף אחד לא טוען שהוא קשור. על 1000 ו-2000 התוכן של התיקים הוא רעוע מאוד. אני חושב שמה שהושקע בתיקים האלה הוא כבר בעשרות אם לא מאות מונים יותר גדול מאשר הטענות
בתוכן. זאת אומרת, אם יש לי פה ביקורת, היא בעיקר על המשטרה והפרקליטות שמשקיעים הון עצום ממשאבי החקירה של מדינת ישראל בתיקים שפשוט ברור כמעט לכל בר דעת שהם לא שווים את ההשקעה הזאת, אין בהם שום דבר, אין שם שום עבירה. זה דבר תמוע, ואני חושב שהציבור צריך לשאול את עצמו למה מבזבזים על זה כל כך הרבה. כן, השבוע חשפו בחדשות ערוץ 2 כי קדימה בראשות ציפי לבני ממנה חוקרים פרטיים נגד נתניהו, וראינו אתמול ציוץ של מפלגת הליכוד שקובל על כך שמאז יש בנושא דממה תקשורתית. להערכתך, אם היה מקרה הפוך שבו נתניהו היה מפעיל חוקרים נגד אחרים, גם אז הייתה כזו דממה תקשורתית? אין שום ספק, זאת הייתה סערה ציבורית שהייתה פותחת את כל המהדורות במשך כמה ימים, וזה היה סיפור מתגלגל שהיו מחפשים עליו עוד פרט ועוד פרט, וכל פרט כזה היה פותח עוד פעם את כל המהדורות, וזה לא היה נגמר ולא היה נפסק. אז זה כנראה שציפי לבני מותר לה מה שלנתניהו עשו. אוקיי, הדברים ברורים. רן ברץ, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך, דנה. ריקלין, להערכתך בלשכת ראש הממשלה מודאגים הערב? לא, לא מודאגים הערב, כי אני חושב שמה שאלירן התחיל להגיד לך, ובעצם הוא התכוון, המשטרה מחפשת תמורה בכל הפרשיות, אגב אין פרשיית 3,000, יש פרשייה פתחונית, היא לא קשורה ל-1,200, השוטרים אומרים בעצם איפה התמורה, גם בלשכת ראש הממשלה אומרים איפה התמורה, ואנחנו רואים בכל מיני ערוצי טלוויזיה שמראים את כל אנשי הלשכה ואת כל הסיפורים הגדולים, העובדה היא שעד היום לא הוגש כתב אישום נגד אף אחד, עדיין לא הוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה, ואחרי אין ספור חקירות, ואחרי שמאה חוקרים עוסקים, רודפים אחרי ראש הממשלה יותר משנה, שנתיים בעצם, עדיין לא הצליחו להורות תמורה אחת שראש הממשלה קיבל באיזשהו מהחקירות חוץ מהסיגרים. והמשטרה יודעת שאם היא לא תבוא עם משהו יותר חמור מסיגרים, הציבור יתקשה לקבל את זה. אבל צריך לאכזב את כל אלה שמצפים. בינתיים, לפי כן. מה שאנחנו שומעים משם, אין כלום. כן, דנה, מבחינה ציבורית, הציבור מתקשה להתמודד עם הפרשות האלה בסיגרים ו... אני חושבת שדווקא הסיגרים, אני מסכימה שדווקא הסיגרים זה פחות, זה שולי יותר. אני דווקא יותר מוטרדת מ-2000, אם כן יהיה או לא יהיה. לא יהיה כלום. השפעת התקשורת, שר התקשורת, ערוצי התקשורת, פרשת בזק, כל הרחש בחש, סביב השליטה לערוצי התקשורת, אנחנו נעים לחשוב שאנחנו פותחים בבוקר את ידיעות אחרונות ואת ישראל היום, אנחנו רואים בדיוק את הדברים צפים חמור. מול העיניים, שאין פה איזושהי יד מכוונת, אני חס וחלילה לא מאשימה את ראש הממשלה, ואני אומרת שכל ההתעסקות הזאת... ראש הממשלה מפחדת ידיעות אחרונות? כל ההתעסקות הזאת, נוני מוזס, את פרשת 2000, נוני מוזס מאורבה, ויש בו האשמות... תראי את האבסורד, תראי את האבסורד, תראי את האבסורד. ידיעות אחרונות, יחד עם כל שרי הממשלה הקודמים, ראשי, ניסו להעביר את חוק ישראל היום בכנסת. נתניהו היחידי שהתנגד לחוק ישראל היום. את מי חוקרים? לא את שראשי הסיעות, לא את לפיד, לא את ליבלין, לא את הרצאות, שלחו לחוק ישראל היום. לא נגיע לנתניהו, זו בדיחה. חבר הכנסת דוד ביטן, שהרגע אמר שזה לא מפריע, וזה ממש בטל ב-60, 12 שעות שהוא נחקר בהם, אותו אחד שדיבר על חוק ביבי, שזה מפריע חקירות של ראש ממשלה. כן, אנחנו נצטרך להמשיך לעקוב.